من السخرية القول بأننا اعتدنا على المعاناة في غزة، لأن ما يجري في غزة لا تصفه الكلمات والتعابير، فهناك معاناة من نوع آخر ليست بعيدة من القطاع، وهي سديروت التي تعاني يوميا من موجات من صواريخ القسام. فالمواطنين في سديروت رفعوا شعار: إن لم يكن للحكومة حل فأخلونا. לא אומר כלום. למה? ככה, כי לא מעניין אותי מהר, מצידי שיזרקו פה, ירימו את כל העיר. זה עכשיו, זה חדש, תמיד? או בטראומה. כמה אפשר לבוא לדבר עם עיתונאים כל הזמן, זה סיפור שחוזר על עצמו כל הזמן וכלום לא זז, אז בשביל מה לדבר? ומה אתה רוצה שיקרה? שירימו את כל העיר הזו, יפנו אותנו. אם אין להם תרופה בממשלה, שיפנו אותנו מהעיר הזו. אם יש ליצן כזה שמנהל את הממשלה. 7 שנים אף אחד לא דואג לעיר הזו, וכל הזמן זה חוזר על עצמו, באים העיתונאים והולכים ובאים והולכים. אין לזה סוף. שגית רוצה לגור בשדרות. נורא, פשוט נורא. אני יום חמישי האחרון חוויתי קסה ממש לידי. וזה שינה הכל. זה פשוט לנגוע במוות כל יום, ואתה לא יודע על מי לחשוב, על הילדים שלך, על החברים. יש לך ילדים? יש לי ילדה בת 14. וזהו, זה כל מה שאני חושבת עליו. פשוט איך עוברים עוד יום. היא לא הולכת לבית ספר כבר שבוע. זהו, הכל פה פשוט, זה לא נורמלי. ספרי לנו. בלילה. מה קורה בלילה? אפשר להסביר את זה. זה פשוט קשוב. אני חושבת ששומע צבע אדום, אתה מתעורר, עוד לא קרה בוקר אחד שקמתי ככה בכאב, בקצב שלי. אתה עף מהמיטה, מחפש מחסה, זה לא חיים. אני עומדת פה ואני כולי רועדת, אני כל הזמן רועדת, אין לי חיים פשוט. זה נורא קשה. אנשים עוזבים? עוזבים. הרבה עזבו, הרבה חזרו גם. כל אחד מהשיקולים שלו. כולם אומרים, מה, יש לכם ילדים? אני בתור הורה לא הייתי נשאר שם דקה, אבל תאמין לי, אם היו נותנים לי אפשרות לברוח, לפחות לתקופה הזאת. אני פשוט מאוד אוהבת את העיר, נולדתי כאן, זה קשה וזה עצוב, ואתה אומר, מה יהיה אם כל אחד יברח?